חליל הקסם של מוצרט. מי מאיתנו לא מכיר את אגדת הילדים הקסומה הזו? אין שפה שהאופרה הזו לא תורגמה אליה. אופרת הילדים האולטימטיבית. מה אין שם? מפלצות, מלכת לילה, שומר מפחיד, כהן, צייד ציפורים, נסיך ונסיכה. ומתחת לכל הקסם הנפלא הזה יש הרבה מאוד אפלה. באופרה הזו קודם כל יש מה לעשות את המשפטים הגזענים ביותר שנמצאים באיזושהי אופרה של מוצרט. Ein Weib tut wenig, plaudert viel. אישה, הדבר הזה שמפטפט הרבה ועושה מעט, ועוד כהנה וכהנה משפטים שוביניסטיים וגזעניים. ולא רק גזענות יש באופרה הזו, גם הרבה אפלה והרבה מוות. תתפלאו, מוות. חמישה אנשים מוצאים את מותם באופרה הזו, מלכת הלילה, שלוש גבירותיה ומונוסטטוס, שני ניסיונות התאבדות, האחד מהם של הנסיכה פמינה, והשני, עליו נדבר היום ואותו נשמע היום, של צייד הציפורים פפגנו. צייד הציפורים פפגנו חמוש בחליל מיוחד משלו, שמסוגל לנגן חמישה צלילים, אבל לא סתם חמישה צלילים. חמשת הצלילים האלה אמורים להביא לתוך הרשת שלו את כל הציפורים אותן הוא צד. אני רוצה לבקש מעודד רייך להשמיע את החליל הזה של פפגנו, כפי שהוא מוצג באריה הראשונה שלו. אותו חליל עצמו, בדיוק באותה המוזיקה, משמש את פפגנו כדי לצוד לא ציפורים, כדי לחפש את פפגנה שלו. שלוש אריות הוא שר. באריה הראשונה הוא מחוייך לגמרי, הוא בטוח שהיא תבוא. באריה השנייה הוא כבר מוכן שכל נערה, יונה, בת חמד, מי שלא תהיה, רק שתבוא כבר. ובאריה השלישית הוא מאיים בהתאבדות. ולא סתם הוא אומר, אני אתלה את עצמי על עץ. אני רוצה שנשמע עכשיו את המשפט הזה שבו פפגנו אומר שהוא הולך לתלות את עצמו על עץ. עודד, בוא נעשה ניסיון. תשיר בדיוק את המשפט הזה, אבל יותר לאט. בתוך האריה הכלילה של פפגנו מסתתרת הלקרימוזה מתוך הרקוויאם, ולא רק פה. לאורך כל האופרה הזו אפשר לשמוע את הרקוויאם הקודר של מוצרט, מנשב ומזכיר לנו ששתי היצירות האלה, אגדת הילדים הקסומה והרקוויאם, נכתבו ביחד. נשמע עכשיו את האריה הזו, אריית ההתאבדות של פפגנו. אל תדאגו, הוא לא יתאבד בסוף. Papagena, Papagena, Weiben, Teuben, meine Schöne, vergebens. Ach, sie ist verloren, ich bin zum Unglück schon geboren. Ich plauderte, plauderte, und das war schlecht. Und drum geschieht es mir schon recht, drum geschieht es mir schon recht. Seit ich gekostet diesen Wein, seit ich das schöne Weibchen sah, so brennt's im Herzenskämmerlein. So zwicket's hier, so zwicket's da, Papagena, Herzensweibchen, Papagena, liebes Täubchen. Es ist umsonst, es ist vergebens, müde bin ich meines Lebens. Sterben macht der Lieb ein End, wenn's im Herzen noch so brennt. Diesen Baum da will ich ziehen, mir an ihm den Hals zu schnüren, weil das Leben mir missfällt. Gute Nacht, du schwarze Welt, weil du böse an mir handest, ich kein schönes Kind zum Bandes, so ist's aus, so sterbe ich. Schöne Mädchen, denkt an mich, schöne Mädchen, denkt an mich.
will sich einer um mich harmen, ich hänge noch erbarmen, wo so lass ich diesmal sein? Rufet nur, ja oder nein, rufet nur, ja oder nein. Keiner hört mich, alles stille, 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 also ist es euer Wille, Papageno, frisch ihn auf, ende deinen Lebenslauf, Papageno, frisch ihn auf, ende deinen Lebenslauf. Nun, ich wart noch, es sei, ich wart noch, nun, es sei, bis man zählt, eins, zwei, drei. Eins. Zwei. Drei. Nun wohl an, es bleibt dabei. Nun wohl an, es bleibt dabei. Weil mich nichts zurückhält. Gute Nacht, du falsche Welt. Gute Nacht, du falsche Welt. אל תדאגו, זה לא בדיוק נגמר ככה. בסוף, היא באה.